טוב, אנחנו 1956 שנה לחורבן הבית, איך אנחנו נזכור את המספר? הרב מזוז אומר, ניקח את התאריך הלועזי 2024, נוריד ממנו חיים. חיים זה בגימטריה 68, נגיע ל-1956, כי בית המקדש זה החיים שלנו. אז ככה נדע בדיוק כמה זמן יש לחורבן הבית. 1956 שנה. וכמו שאומר הנביא, עבר קיץ, עבר קציר, קלי קיץ, ואנחנו לא נושענו. וכל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחב בימיו. השנה, תשעה באב, הוא חל בזמנו, הוא לא דחוי. ולכן, גם אנשים מעוברות וגם נשים מניקות, הן צריכות להתענות כמו ביום הכיפורים. ככה פוסק השולחן ערוך בסימן תף קוף נון דלת סעיף ה'. כל זה כמובן בהנחה שהן מרגישות טוב, אבל אם הן סובלות מחולי כלשהו, או שהמצב לא תקין, אז הן לא מתענות. כמובן, וחשוב גם לומר שצריך להתייעץ עם רופא, ובנוסף לזה, לעשות שאלת חכם. כל מקרה לגופו. אישה מעוברת שסובלת מלחץ דם נמוך, או מרגישה לחץ מהעובר בבטן שלה, מותר לה לאכול ולשתות, אסור לה חלילה לבוא לידי סכנה. יש לנו עוד איסור בתורה שנקרא ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, זה איסור מדאורייתא. גם אישה מעוברת שהתחילה להתענות, ופתאום הרגישה הרגשה רעה, חולשה, סחרחורות, וכל הדברים האלה, כל התסמינים האלה, תפסיק את התענית ותאכל כדי קיום הוולד. חולה שיש בו סכנה, הוא ודאי לא מתענה. חולה שאין בו סכנה, אם הוא נפל למשכב בגלל החולי, הוא לא מתענה והוא אוכל כרגיל. למה? כי במקום חולי לא גזרו חכמים. חומרת התענית בתשעה באב היא פחותה מהחומרה שלה ביום הכיפורים. יום הכיפורים זה מדאורייתא, תשעה באב כמה שהוא ארוך כמו יום הכיפורים, אבל האיסור שלו הוא מדרבנן. אבל בכל מקום של ספק צריך לעשות שאלת חכם. אל תפסוק לעצמך, תשאל, אני צריך להתענות, לא צריך להתענות. גם יולדת תוך 30 יום ללידה היא לא מתענה. או אישה שהפילה לו עלינו אחרי 40 יום מתחילת ההיריון, הדין שלה היא כמו יולדת שהיא לא מתענה בתוך ה-30 יום ללידה, לא מתענה. תוך 30 יום, אז היא אותו דבר, אם היא הפילה, תוך 30 יום להפלה, אם זה אחרי 40 יום לעובר, היא לא מתענה. כמובן וחשוב להגיד שמי שלא צריך להתענות, אסור לו להחמיר ולבוא לידי חשש סכנה, אסור לו. יש איסור, כמו שאמרנו, כמו שיש עניין לשמוע לדברי חכמים, מצד שני, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, התורה רוצה שנחיה ולא, וחי בהם ולא שימות בהם. ובכל המקרים הללו שלא מתענים, אפשר לאכול כרגיל. לא צריך לאכול לשיעורין, כל פעם פחות מכזית, כמו שאנחנו אוכלים ביום הכיפורים, כי העניין הזה הוא נוגע רק ליום כיפור, הוא לא נוגע לתשעה באב, אלא אפשר לאכול כרגיל. מכל מקום, ראוי לאכול בצנעה. מי שצריך לאכול, כי הוא מוכרח לאכול, שלא יאכל ככה בפרסיה, יאכל בצנעה. רק אדם חלש מאוד שהוא לא חולה, אבל על פי דברי הרופאים אסור לו לצום, כדי שלא יבוא לידי חולי, הוא יאכל פחות מכשיעור. זקן שתש כוחו מחמת התענית, דינו כחולה לכל דבר, והוא לא מתענה בתשעה באב. ואפילו אם אין לו חולי פנימי, הוא צריך לאכול בתשעה באב. אבל כתב הרב עובדיה זצ"ל בחזון עובדיה התענית, שאדם כזה שהוא לא חולה ממש, אף על פי שיש לו להורות שיאכל בתשעה באב, מכל מקום, טוב שיאכל פחות מכשיעור. לא יאכל ככה, יאכל במידוד, כמו שאומרים. קטנים, מתחת לגיל מצוות. מה זה מתחת לגיל מצוות? בן שלא מלאו לו 13 שנים ויום אחד, ובת שלא מלאו לה 12 שנים ויום אחד, פטורים לגמרי מתענית תשעה באב, לא מתענים. וטעם הדבר שהקטנים לא משתתפים בתענית הזאת, בגלל שהקטנים קודם כל הם בלאו הכי פטורים בכל דיני אבלות, וגם קטן לא עלינו, לא עליו אחד מישראל, שמת הוא אבא שלו או אמא שלו, הוא לא מתאבל בכלל, לא שייך בזה דין חינוך, חוץ מדין קריאה על המת, שזה שייך גם בקטן. אבל כל שאר דיני אבלות לא שייכים בו, ולכן קטנים פטורים מהתענית הזאת. כל דיני אבלות של תשעה באב, למדנו מדיני אבלות על אחד משבעה קרובים, וכל נער שלא מלאו לו 13 שנים ויום אחד, ונערה שלא מלאו לה 12 שנים ויום אחד, הם פטורים מתענית תשעה באב, והם לא צריכים להתענות אפילו כמה שעות, כמו שעושים ביום כיפור, שאומרים להם תתחילו כמה שעות, פטורים מזה, למה? כי במהרה ייבנה בית המקדש, ועד שהם יגיעו לגיל בר מצווה, לא יצטרכו בכלל להתענות. אז מה אנחנו מחנכים אותם להתענות על משהו שלא צריך? תחנך אותם שיהיה בית המקדש בעזרת השם. זה יותר חשוב. וגם מי שהגיע לגיל מצוות, והשנה הוא בדיוק בגיל מצוות, גם עליו צריך להשגיח לפני הצום, תוך כדי הצום, זה טוב שהוא ארוך והוא קשה, ועכשיו מאוד חם, והוא רק עכשיו התחיל את התענית הזאת, אז צריך מאוד לשים לב, אם הוא מסוגל להמשיך את הצום, ואם חס ושלום יש איזה תקלות, צריך להפסיק לו את הצום מיד, צריך לשים לב. מי שצריך לבלוע כדורים במהלך הצום, או שהוא סובל מכאבי ראש במהלך הצום,
והמדובר לא על כאבים כרוניים, לא על מיגרנות קשות, אלא כאב ראש רגיל, יש מישהו שלא כואב לו הראש בצום, רוב האנשים כואב להם הראש בצום. כמובן שאם זה כרוני, יש מציאות שהוא יצטרך להפסיק את הצום, אבל לא, לא כאב ראש כרוני, כאב ראש, כאבים רגילים, והוא רוצה לקחת אקמול, שיעבור לו, אם מדובר בכדור רגיל בלי טעם, והכרח לא נהנה ממנו, כמו רוב הכדורים שהם מרים, אפשר לבלוע אותם בלי מים. ואם אפשר בלי מים, יש כאלה כדור, הוא לא יכול לבלוע בלי מים. אין מציאות כזאת לבלוע בלי מים, אז אפשר לבלוע אותו עם מעט מאוד מים, ויזהר שלא יבלע רביעית בבת אחת. זה גם אפשר. וכדור שיש בו טעם טוב, זה מה שהוא רגיל לשתות כל הזמן, רק כדורים עם טעם, יעטוף אותו בנייר דק, וככה כשהוא עוטף אותו עם נייר דק, הוא לא ייהנה ממנו, כי הטעם הטוב יפוג ממנו, וככה יבלע אותו. וגם את אותו כדור, אם הוא לא מסוגל לבלוע אותו בלי מים, שיבלע אותו עם מעט מאוד מים, ויזהר שלא ישתה רביעית בבת אחת. אלו רבותיי, הפטורים מן התענית, אבל כל שאר האנשים שחייבים לצום, הם לא יכולים לפרוש מן הציבור, הם חייבים לצום. חז"ל אומרים בתענית י"א, בזמן שישראל שרויים בצער, ואחד הוא פורש מהציבור ולא רוצה, הוא לא רוצה להתענות, באים שני מלאכי השרת, מניחים ידיהם על ראשו ואומרים, פלוני זה שפרש מן הציבור, יהי רצון שלא יראה בנחמת הציבור, חס ושלום. ככה אומרים מלאכי השרת. וכל מי שנמצא בצער עם הציבור, הוא זוכה ורואה בנחמת הציבור. ועוד הגמרא בתענית למד, באותה מסכת היא אומרת, שמחו את ירושלים וגילו בה כל אוהביה, והסיסו איתה מסוס, כל המתאבלים עליה, כל המתאבל על ירושלים, הוא זוכה ורואה בשמחתה. יראו עינינו, ישמח ליבנו, יהי רצון שנזכה לראות את זה כבר בקרוב בקרוב. יהי רצון שכולנו נהיה פטורים מהתענית, אבל בגלל הסיבה הנכונה, שבית המקדש ייבנה ונלך כולנו בשמחה.